טוב, אז ככה, לגבי המדפסת שנקראת CY, אוקיי? כל מי שרוצה לדעת כמה נייר נשאר בתוך המדפסת, אוקיי? אז לגבי המדפסת CY, שזאת הלבנה. יש שתי אפשרויות, אוקיי? אני אראה לכם שתי אפשרויות, אבל בעיקרון האפשרות הזאת היא היותר מומלצת. יש פה, כל נכנסים לאתר הזה, כמובן, sps4u.net. נכנסים בתוך, אחרי שנכנסים לאתר, נכנסים לתוך הורדות, ונפתח הדף הזה. פה יש כל מיני דרייברים שמיועדים, פה זה לינק לאתר החברה, ויש דרייברים לאתר, לכל מדפסת לגופה, אפשר להיכנס לתוך החברה. יש פה מתחת לזה, אינפו פרינטר זה נקרא, אוקיי? אז ללחוץ על הסיטיזן הזה. ברגע שעשינו, לחצנו על זה, יורד קובץ אחד למחשב, שנקרא פרינטר אינפו, נקודה 1.2 וכו'. מתקינים, אוקיי? אחרי שמתקינים, על השולחן עבודה נוסף מין ציור של מדפסת, דאבל קליק, ואז יופיע שורה שאומר עם איזה נייר אנחנו משתמשים, וכמה תמונות יש בפנים, וכמה נשאר, וכולי. אז זה לגבי השלב הזה. כל מי שרוצה, יש עוד אפשרות, האמת שהיא פחות מדויקת, כי זה ממש ממש מדויק, אז זה האפשרות השנייה, גם להוריד קובץ, גם מסוים ל-CY, שאפשר לראות את הבדיקת מצב. זה כל זה לגבי המדפסת שנקראת CY, שגם נותנת את האינדיקציה כמה תמונות יש בפנים בתוך המדפסת.